קציצות ופתיתים בסיר אחד, מה יכול להיות יותר טוב מזה? כל כך טעים ומנחם, גם לילדים וגם למבוגרים. וזה הרבה דברים טובים, גם בצל מגורד, פטרוזיליה קצוצה, ביצה אחת, 500 גרם בשר בקר טחון, והרבה תבלינים טובים, כולל קינמון שאני מאוד אוהבת להוסיף לקציצות, הכל יהיה רשום במתכון. מוסיפים גם 2 כפות שמן זית ו2 כפות פירורי לחם. מערבבים היטב, ואחרי שהכל מעורבב טוב, אנחנו יוצרים כדורים, ומכניסים למקרר להתייצבות לחצי שעה. לאחר מכן אני מטגנת בצל, וכשהבצל קצת זהוב, אני מוסיפה תבלינים, שוב הכל יהיה רשום במתכון, ו2 כפות רסק עגבניות, אני מערבבת את הכל היטב, ושמה את כדורי הבשר למעלה, מוסיפה 2 כוסות פתיתים, ואז 2.5 כוסות מים רותחים. אני מערבבת היטב, ככה שהפתיתים יהיו מכוסים ברוטב וגם הקציצות, ושמה למעלה פילן, וואו, זה טעים, סוגרת את המכסה וממתינה עד שהכל יהיה מוכן. אם יש צורך אני מוסיפה מים, תראו כמה שזה מהמם וטעים ברמות. אתם חייבים להכין את זה כי זה פשוט מושלם. שיהיה לכם בתיאבון.